למדתי בישיבת אלון מורה. הייתי בצבא בגדוד נחשון, בחטיבת כפיר. הייתי בסוף תקופת הישיבה, כבר בשיעור ו', לקראת שחרור מהצבא, ולהתחיל לראות מה אני עושה עם השנה הזאת. החלטתי לעשות פסיכומטרי, או לשפר קצת בגרויות, או לטייל קצת. אני יצאתי מנוף איילון במוקדם בבוקר. הגעתי לצומת תפוח, שם פגשתי עוד חבר שלי מהישיבה. הייתי בדרך ללימודים. 4 רכבים מהמחסום. היינו שם במוסך, והמוסכניק כמובן, כמו כל מוסכניק, הגיע מאוחר. וחיכינו שיגיע איזה משהו שיקח אותנו לכיוון הישיבה. פתאום אני שומע במירס של המועצה שיש פיגוע ירי בצומת תפוח. סמוך לשעה 9:30 בבוקר מגיע סלימן שהין, תושב רמאללה, ברכבו לצומת תפוח. המחבל דוהר אל עבר הצומת ודורס 4 אזרחים שעמדו באחת הטרמפיאדות. פתאום מצלצל הטלפון שלי, יונתן על הקו, הוא אומר לי, היה עכשיו פיגוע בצומת תפוח, אני אדבר איתך אחר כך. ואז ראיתי אתכם שוכבים שם 3, את הרביעית לא ראיתי. הייתי בטוח שהוא הייתה הכי קשה. ככה גם דיווחתי בהתחלה שלי. אחרי 5 דקות מתקשר יונתן עוד פעם, הוא אומר לי, אבא, נראה לי שאין לי רגל. לא הצלחתי להבין מה בדיוק קרה לרגל, כאילו ראיתי שהיא באיזשהו שלב היא לא שם. בסדר, הראש בסדר. הייתי לך מסתכל כזה, מוריד החוצה, קחו, תעשו לי. הבנת מה קורה לך? הבנת, לא יודע איך, כאילו... אתה רואה, אתה מסתכל מאחור, אתה רואה רכב בתוך הגוף שלך, אתה מבין? אתה הבנת כל מה שקרה שם כאילו? באמבולנס התחלתי להבין יותר. ואז הגיעו 3 אמבולנסים שבמקרה ממש היו בתפוח. היינו שם במוסך, ואני סיימתי את הבדיקה שלי. פתאום אני שומע במירס של המועצה שיש פה יריות בצומת תפוח. אז מיד ירדתי, וגם האמבולנס השני מיד טס אחריי. אנחנו קראנו על מה שקרה באירוע גם מכתבה שהייתה בעיתון. בפיגוע דריסה בצומת תפוח היו לי 5 פצועים. אחד צעק יותר מכולם, ודווקא זה שנחרטה לו הרגל היה שקט, הוא ביקש שנטפל קודם כל בחבר שלו. היית במצב הכי קשה שם, בגלל לימוד דם. אמרתי, הנהג, בוא נעיף אותו, לא הספקתי ללבוש כפפות. הייתי צריך, בגלל שלא היה כובד על הרגל, להחזיק בעצם, והעצם יצא החוצה ממש, להחזיק בעצם ולהחזיק את הרגל. צד שני לבדוק לך דופק, הוא קלט שפתאום שהרגל שלו בעצם מפורקת, פתאום הוא אומר, וואי, איזה קטע, אין לי רגל. במחסום לא הצלחתי להחזיק את הרגל חזק כדי שיהיה איזשהו כובד שישאיר אותה על המיטה. ויש שם במפרים כאלה, וכל במפר זה היה... צרחות. אבל מיד אחר כך הביאו לך את המורפיום. ישר העבירו אותי, תקפו לי והתחילו לסיום. עכשיו לא כואב כאילו? כואב, אבל יש לי מורפיום. טוב. חי טוב, אה? אתם יכולים לקחת. סתם. אתה העיקר יש לך חיוך על הפנים, זה כבר טוב. זה מהמורפי. רק תשמעו לך שם, אה? כן, ברוך השם. טוב לראות אותך. אני רואה אותך עם חיוך, הכל בסדר. הבנתי שהמצב לא משהו, אבל כי גם שמעתי את הנהג אמבולנס שהוא מדווח בקשר של הנהגים, שיש לו לא ידעתי מה המצב שלי, אז הוא דיווח שהמצב שלי זה קשה. אחרי זה התברר שהוא קצת הגזים כדי שזה יהיה יותר, שהבית חולים יהיה יותר מוכן, אבל מצב קשה זה לא סימפטי. והכניסו אותי לחדר ניתוח, ואז הרדימו אותי, אז שם אני כבר לא זוכר. רק אני זוכר שאמרתי למנתחים שם שישמעו לי, שינסו להציל לי את הרגל, כי הבנתי שהמצב לא טוב. רק למחרת, שהעליו אותי למחלקה, שם הבנתי, ראיתי את הרגל שיש ברזלים וכל מיני פיגומים וכל מיני צינורות שנכנסים לגוף, אז הבנתי שהמצב לא... מצב יותר טוב מאיך שהגעתי בהתחלה, וגם הבנתי מהרופאים שאמרו לי שזה שעות קריטיות, אבל בינתיים המצב הוא בסדר ומתקדמים. זוכר אני את כל הדרך, ויש קשיים, זה לא שם, על כל פנים,
כל זה חסד ורחמים גדולים. שבאים מעבירים איתך את הזמן, מעבירים לך את הבית חולים שזה לא המקום הכי כיף, עושים אותו למקום כיף ויוצאים שהתקופה בבית חולים תעבור בתקופה יפה וזה ממש כיף. הם פשוט חיברו את זה? כל הזמן היו איתנו והביאו אוכל, והביאו שתייה וניגנו מלא ועשו הרבה שמח בבית חולים. אפילו כבר האחיות מתישהו כבר אמרו לנו לצאת ללובי כי זה לא מתאים בתוך המחלקה לעשות כל כך הרבה רעש. אבל כולם ידעו שבקומה 5 בבלינסון יש הרבה רעש ובלגן. אמונה יוצאים, שמחה זה אמונה, ניסים ונפלאות. הגיעו גם הרבה אנשים מעניינים. אתה קדוש ברוך הוא בעיניים. אמן. תודה רבה. וגם שזה נראה שזה חסום. שמחה אלוהים כפיים וכמנשה, יברך אדוני ישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שאתה רואה את הדברים כל כך נכון וכל כך בעיניים של אמונה ותקווה ואהבה ואופטימיות וקבלה, זה עוזר לך מלא. זה קרוב לוודאי, רחוק מלהיות ספק, וככה זה, הזמן הזה עשה מזה עניין, אבל זה רק עניין של זמן, עד שיסתדר. הציפייה היא גדולה, הניצנים כבר נראו. יש כל בוקר ביקורי רופאים וביקורי אחיות והרבה תרופות והרבה צינורות. לא יודעים מה לעשות, כי יש זיהום ואין זיהום, והאם לעשות ניתוח או לא לעשות ניתוח, ומה עם העצם ומה עם הכלי דם, זה כל מיני בעיות. לאט לאט מבין ברפואה ונהיה רופא קצת. וכל בוקר זה התייעצות מחדש, מה עושים, מה לא עושים, איך מתקדמים. כל התלות באנשים אחרים, שאתה לא יכול לעשות דברים לבד, שההורים שלך צריכים לישון איתך בלילה, או להיות איתך כל הזמן, או לעבור לכיסא גלגלים, זה גם פה היה פרוצדורה. כל הדברים הכי קטנים, להחליף בגדים ואפילו להתקלח, שירותים, כאלה דברים, בהתחלה גם זה היה קשה. לאט לאט לומדים גם עם זה להסתדר, וגם את זה לעשות לבד. עובדים קשה שם. הציפייה היא גדולה, אתה יכול לעשות את הסטים של 10-10-10. אין כאן אתה ממש חופשה הזה. וככה זה, מה זה לא יניח לעצמו, עד שיבוא אליהו, זכור לטוב, ואיכשהו בסוף. יד באוויר, לעצום עיניים. 5, 4, 3, 2, 1, יופי. נגלה לי שביל שלום, והוא משך אותי, חצי בעל כורחי, מציל אותי כל יום. הציפייה היא גדולה, ההשלכות גם כן, וזה שנים שמחכים לגאולה, ממש כמו בימים ההם, בזמן הזה, ואיכשהו בסוף יהיה רק טוב. הנה מוכנים עננים לשוב לשטוף הכל איכשהו בסבך. נגלה לי שביל שלו והוא מושך אותי, חצי בעל כורחי, מציל אותי כל יום. מנגש! היי! בוא תגיד שלום. איזה יופי! את מה זה? אולימפיאדת הנכים. ואיכשהו בסוף יהיה רק טוב. הנה מוכנים עננים לשוב לשטוף הכל איכשהו בסבך. נגלה לי שביל שלו והוא מושך אותי, חצי בעל כורחי, ואיכשהו בסוף יהיה רק טוב.
נגלה לי שביל שלו, והוא מושך אותי, חצי בעל כורחי, מציל אותי כל יום. בהתחלה כל הזמן שידרו לנו שאנחנו נצא מזה, ושנצא מזה על שתי רגליים על הקרקע, אז אין ייאוש בדרך, כי אתה כל הזמן חושב על ההמשך. לא ידענו שזו דרך כזאת ארוכה, אבל זה דרך, ועוברים אותה. ואתה מחליט שאפשר לעבור את זה, אז אפשר לעבור את זה. המשוכה לא כזאת קשה. היא גבוהה, אבל אפשר לעבור אותה, וזה לא לאוויר. כל אחד שנכנס לאיזשהו מצב יכול לצאת ממנו, וצריך להיות בראש אופטימי ולהיות שמח, ויוצאים מזה בסוף. נגלה לי שביל שלו, והוא מושך אותי, חצי בעל כורחי, איכשהו בסוף יהיה רק טוב. הנה מוכנים העננים לשוב לשטוף הכל איכשהו בסבך. נגלה לי שביל שלו, והוא מושך אותי, חצי בעל כורחי, מציל אותי